גם ההסתדרות, גם הטייקון, זה הממשלה. ברגע שהיא התירה להם והיא נתנה להם להתעלל בנו, אני מדבר באזרחי המדינה בכללותה, אז הנה בבקשה, אתה יודע מה, באמת יש לנו ציבור חכם. אתם באמת מרגישים... ונבון ויודע לענות במדויק. אני חושבת אבל לא השבת, גמרת להשיב לנו, מה אתה חושב שיהיה אם חלילה, בוא נגיד, המחאה הזאת לא תצליח? תראי, יש את האופציה שאני לצערי גם שמעתי בקרב אנשים באמת של לקום וללכת. זאת אומרת, אולי הגירה שלילית מישראל. מתכוון לעזוב את הארץ. לעזוב את הארץ. יש קולות שמדברים גם על אלימות ועל פלישה לבתים. זאת אומרת, יש גם את העניין הזה של, אני חושב שזה קיצוני ואני נגד זה, ואני בטוח שרוב האנשים נגד זה, אבל את יודעת, סף של ייאוש הוא עניין... מה הרוב חושב? מה הרוב? להמשיך במחאה? לחלוטין. בגלל זה אני גם חושב שהסקר הקודם שדיברת על זה שרוב האנשים שהיו שם 23 אנשים שהרגישו שהם היו במחאה. 23%. 23% שהם היו במחאה. אני חושב שגם מי שהגיע ליום, הפגין נוכחות, הרגיש שהוא חלק במחאה הזאת. זו מין מחאה מתמשכת. זאת הפגנה היא עדיין, גם עכשיו, מתרחשת עדיין. רק רציתי להגיד בעניין הזה שאני חושב שתקפה את מדינת ישראל ב10-20 שנה האחרונות שפעת חזירות. של גם בממשל... זה טוב, פעם ראשונה אני שומע את הביטוי הזה, שפעת חזירות. גם בשלטון וגם בכלכלה. אנשים שפשוט אין רסן, יש פה חזירים שמסתובבים בישראל ואף אחד לא מגדר אותם, ואף אחד לא מגביל אותם. כן, וצריך להילחם בזה, צריך להילחם בחזירות הבלתי נסבלת הזאת של הפוליטיקה ושל הכלכלה המעוותת של ישראל, כי אין פה שוק חופשי. אין פה באמת שוק חופשי, יש פה קרטליזציה ושחיתותוקרטיה, אם תרצו, שהיא מנהלת את המדינה שלנו. למה אתה מתכוון חזירות? אתה מתכוון למשכורות שמקבלים גם משכורות, איפה? באיזה מדינה בן אדם באמת? מנהל בנק יכול לקבל 1.5 מיליון שקל. וואלה, כשיהיה שודד. בשנה או בחודש? בחודש. 1.5 מיליון שקל לחודש. מה אתה עושה עם זה שודד? תסביר לי, בוא. ויש לו גם חשבון הוצאות. אני לא מבין. דוגמה של חזירות, אתה אומר, חברה שמפסידה, היא מפילה את הכל על העובדים שלה. מנקה בשכר של העובדים שלה. עכשיו היה את מאבק החלב, במי פגעו? ברפתנים, הכי חלשים, פגעו בהם, לקחו להם את החלב. ומצד שני קונים כיכר לחם, צריך לשלם עליו מע"מ. גביע אשל, צריך לשלם עליו מע"מ. לחמניה לילד בבית ספר, צריך לשלם עליה מע"מ. יכול להיות היגיון כזה מעוות ועקום. וחברי כנסת שמעלים את שכר הביגוד שלהם בזמן שיש מחאה חברתית. יש פה עוד משהו. זו חזירות. נכון שהחלק של הטייקונים הוא רק כל חלק קטן, זה נכון. אבל תמיד תנועות מחאה אמיתיות צמחו כשהמצב הכלכלי היה טוב, לא כשהמצב הכלכלי רע. למה? כשהמצב הכלכלי טוב ורואים את חיי החזירות נקרא לזה, או איך שלא נקרא לזה, אולי מילה אפשר לקרוא לזה חזירות, זה זה. אני יודעת, הגזמה, חיי מותרות מוגזמות, אז גם אחרים רוצים איכשהו קצת לעלות, יש איזה... אני רוצה להראות לכם עד כמה הציבור, עוד פעם, אני לא רוצה להחמיא כל כך הרבה לציבור, אבל בכל זאת כמה... אתה לא רוצה, אנחנו חייבים, זה הציבור שלנו. אבל הוא לא עומד לבחר יותר. אני לא עומד לבחירות, על כל פנים... לא, אבל זה ציבור שלנו, אנחנו חייבים... זה נכון. אנחנו שאלנו, האם צריך לבצע אחד מהדברים הבאים, והצגנו אלטרנטיבות. להגדיל את המיסוי על רווחים של מעל 1,000,000 ש"ח בשנה, לא בחודש, בשנה, כדי להפנות כספים למטרות חברתיות. אנחנו רואים ש79%, כמעט 80% אומרים שצריך, ורק 17% אומרים שלא צריך. זה אלה שמרוויחים למעלה מ-100%. 12% שהיו קודם גדלו ל-17%. אלה שמרוויחים מעל 1,000,000. לא, אלה שהיו 12% שמתנגדים למחאה גדלו ל-17%. כי הילדים הגיעו הביתה וענו לטלפון. שאלנו גם שאלה נוספת, מה שהציעה חברת הכנסת יחימוביץ' נדמה לי, להטיל מס ירושה. בנושא הזה אנחנו רואים 22% בלבד אומרים שצריך, ו68% אומרים שלא צריך. כלומר, יש גם עניין לדעתי מינה של המסורת היהודית, שההורים אומרים, שומרים לילדים, אם יהיה מס ירושה, הם לא ישמרו כבר, הם או שיחלקו לילדים, או שיבזבזו. יש פה גם היגיון, כי גם פה, לשלם פעמיים על נכס ששלך, זה נראה לי קצת בעייתי. וכמו שאמרת, רוב הציבור בעד למסות את העשירים ביותר. זאת אומרת, יש פה גם מאיפה לקחת את הכסף. אנשים לא רק בעד לשנות, אלא גם איך לשנות. איך נראה עוד... עכשיו אנחנו שאלנו שאלה נוספת, חכמה, להעלות את שכר המינימום. יפה. מי בעד ומי נגד?
אנחנו רואים 91% בעד העלאת שכר המינימום, ורק 8% נגד. שוב פעם אנחנו רואים את ההבחנה. אמירה ברורה לגמרי של הציבור. באמת זה נכון. כי זה, עוד הפעם, אתה לוקח שליש, למעלה משליש אפילו מכוח העבודה. את סטטיסטיקאית, תגידי לי את המספר המדויק. יותר משליש מכוח העבודה במדינת ישראל, אנשים שמקבלים שכר מינימום. זה ביזיון, זה בושה וחרפה. השכר החציוני במשק, נתון שקצת נעלם. השכר החציוני במשק שעומד על 5,500 שקל. עכשיו, אנחנו שאלנו גם... נתון שנעלם קצת ב... כן, אנחנו שאלנו, אפרופו הנושאים הפוליטיים, חברתיים, אנחנו שאלנו איזה ציון אתה נותן לראש הממשלה, נתניהו, על טיב הטיפול שלו במחאה החברתית. אנחנו רואים ככה, טוב מאוד, 4% בלבד. די טוב, 23%. די לא טוב, 28%. מאוד לא טוב, 40%. עכשיו תדעו לכם שבדרך כלל נתניהו מקבל ציונים לא רעים בסקרים. נכון. ופה אנחנו רואים שזה 70 וכמה אחוזים. המגמה היא הפוכה לגמרי, משום שבאמת במחאה הזאת, מה הוא עשה? ישב להעליב את החבר'ה הנחמדים האלה ולהגיד להם, אתם מעשנים נרגילות. לא, לא הוא אמר את זה. לא, אני מתכוון. אמרו את זה בישיבה של אבל כשאמרו והוא לא היסה את האנשים, אז זה ברור שהוא תומך בזה. אגב, מה זה נרגילות? זה מין טבק בתוך מין דבר כזה. זה לא סמים. לא, בוודאי שלא. אגב, אני רוצה להגיד שנתניהו הוא אדם מאוד לא מפונק, שהוא חי בצנעה, בבית מאוד צנוע בקיסריה, ויש לו עוד שני בתים, הוא אדם מאוד לא מפונק. כן, אני רק רוצה להחזיר קצת... אבל הוא לא מעשן נרגילות. תראה, לא, בגין גר בדירת חדר וחצי. בדמי מפתח. באמת, שניים, לא עוני. זה גאווה, זה גאווה של מדינת ישראל, זה באמת גאווה. זה ראש הממשלה, הוא היה גר בחדר שהוא היה פותח מיטה כדי לישון בלילה. סתכל את ביבי נתניהו באיזה... לא, אשתו הייתה באה לעזור לו לפתוח את המיטה, כי זה לא פשוט לפתוח מיטה בלילה. זה באמת נכון, וזה עצוב. אני ראיתי את זה בעיניי. וזה עצוב שאנחנו היום מדברים... ותראה אנשים באיזה רמה הם חיים, אבל עוד הפעם, גם עיני לא צרה בביבי, באמת. אבל תן לאנשים לחיות, אנשים רוצים לחיות בארץ הזאת. עכשיו אנחנו נראה שאלה נוספת שמתקשרת לשאלה הקודמת בעצם. כן. כמו שראינו את האי שביעות רצון מהתפקוד של נתניהו בהקשר הזה, אנחנו גם שאלנו מי הוא לדעתך שר האוצר האמיתי במדינת ישראל. בפועל. בפועל. האם זה שטייניץ או שזה ביבי נתניהו? אנחנו רואים 19% אומרים יובל שטייניץ ו63% אומרים נתניהו. זאת אומרת, מה אומר הציבור בעצם? שיש הצלחות כלכליות, אדוני ראש הממשלה, אתה מייחס את זה לעצמך, ובצדק. והיו תקופות שהוא הצליח. נכון. כשיש בעיות כלכליות, בבקשה, קח גם כן תיקח אחריות עליך, ותעשה את זה, וזה גישה מאוד הגיונית. אנחנו שאלנו שאלה נוספת. אני מופתע מהעמדות שלך דרך אגב, זה קצת... זה נוגד למה שאני מכיר אותך. אני כבר הקמתי מפלגת מרכז בינתיים, אל תשכח. האם לא הייתה הצלחה גדולה, אבל זה לא היה כבר מה שהיה. האם היית רוצה לראות את מובילי המאבק החברתי כחברי כנסת בכנסת הבאה? פה התשובה מעניינת. 41% אומרים שרוצים, ו46% אומרים לא רוצים. כלומר, זה לא רוצים שהם יהפכו לפוליטיקאים. לחברי כנסת, גם לא אוהבים כל כך את המערכת תשחית אותם. עכשיו בוא אני אתן לך את התמונה הברורה בעניין הזה. אבל בקצרה, כי אנחנו כבר הגענו לסיום. לך יש ניסיון שעברת. בדיוק, זה האימון. זאת אומרת, האנשים עוד לא יודעים מי הם, אז הם לא יודעים לתת אימון או לא לתת אימון. אבל מה אתה אומר? אז אני אומר, צריך לתת אימון באנשים שבאמת מובילים מאבק. והאנשים האלה באמת יש להם איזו אמת שעומדת מאחוריהם, והם מאמינים בכל נימי נפשם. וחשוב שהם ייכנסו, יהיה נציגות שלהם בכנסת או לא? עוד הפעם, זה הציבור איתך. מהניסיון שלך. אני חושב שכן. תראי, בכל זאת חצי מהציבור... אני חושב שכן. צריך לתת להם לרוץ. אני חושב אני נורא מצטער, יכולנו להמשיך בדיון הזה עוד שעות ארוכות, אבל הזמן עבר, לא הרגשנו, אבל הזמן עבר, והתוכנית הסתיימה. אני רוצה להודות לכם, גם לך, סיני גז, וגם לך, צ'רלי ביטון. להודות לך, דוקטור מינה צמח, ולהודות לכם, הצופים בבית. נתראה בתוכניתנו הבאה. ולך רוני להודות. תודה. נתראה בתוכניתנו הבאה, שוברים כלים בשבוע הבא. תודה רבה.